60 שנה בערך, כן? יונגרייב. שמעתם על זה? מה? כן. רבי דוד, יפה. אז הוא בא והוא הציע עצה, לא יודע אם אולי הציעו את זה כבר לפניו, כל פעמים זה מביאים את זה בשמו גם, כן? הוא אמר מה? יש לי עצה פשוטה. כולם יודעים את זה היום, אבל זה התחיל ממני, מביאים את זה בשמו שהוא אמר את זה. הוא אמר, את בן אדם יכול לשבת בבית שלו ולעשות תנאי. אני עכשיו מחליט שאני לא מסכים לקנות את הביצים בחצר שלי. אני לא רוצה לקנות את הביצים, אני מפקיר את הביצים שיבוא מה שזה יהיה. ואז גם כשהיונה תעוף מהביצים, החצר שלי לא תקנה. ככה מה הפתרון. עכשיו, הפתרון הזה אנחנו צריכים לדון בשלושה פנים. שלוש דברים שצריך לדון בפתרון הזה, האם הפתרון הזה צודק או לא צודק. קודם כל צריך לדעת האם נכון, האם זה נכון באמת להלכה, האם באמת יש כזה דבר שבן אדם אומר, אני לא רוצה שהחצר שלי תקנה לי. האם זה נכון או לא נכון, האם אפשר לעשות כזה דבר או לא, או שחצר של בן אדם, קונה לו, גם אם אתה לא רוצה, צריך לדעת. אם הוא עושה טעים. אז צריך לדעת, זה דבר רע. דבר ב' שצריך לדעת, האם זה עוזר, האם זה עוזר כש... נראה עוד בעיה שרב שלום זלמן צידד, רב שלום זלמן רצה להגיד שגם כשאתה לא קונה, כיוון שבידך לקנות, אתה יכול כל שנייה לקנות את זה, זה כבר לא נקרא כי יקרה. עוד רגע נראה את הבעיה. זאת בעיה שלישית שצריך לדעת. הערה שלישית, לא בעיה, שיש אומרים שבזמננו שאף אחד לא רוצה לקנות ביצים ואפרוחים באמת, אז לא צריך לעשות את התנאי הזה בכלל. לסוג דבר זה כמו שיפול לך איזה כמה זרדים לחצור. כמה זרדים. זה דבר שאנשים רוצים לקנות אותו? אין לו שום רצון אנשים. דבר שאנשים יש עומדן דעת ברור. שאתה לא רוצה לקנות אותו, שאתה לא צריך אותו, אתה לא צריך לעשות שום תנאי. בוודאי זה לא יהיה שלך, כן? זה ודאי לא יהיה שלך. אז נראה עוד רגע את שלושת הנקודות האלה. אז קודם כל, נקודה ראשונה אמרנו, האם בן אדם יכול לעשות את התנאי הזה? התשובה היא שכן, ככה כתבו באמת פוסקים הקודמים בענייני קניין חצר. וכולם כתבו, דבר פשוט. כמו שבן אדם, כשהוא רוצה לעצמו לקנות משהו, אי אפשר להקנות לו בעל כוחו. אני יכול לבוא לדחוף לבן אדם בעל כוחו? יש דבר אחד שאפשר לעשות בעל כוחו. מה? גט. מה? גם מצווה, אבל אני מתכוון בקניינים, כאילו, כשאדם קונה. אז הדבר אחד שבעל כוחו זה נקרא גט. כשבן אדם נותן מגרש אישה ויכול בעל כוחו, אז מקנה לה את זה, וזה נקרא אפילו שהיא לא רוצה, היא מקבלת את הגט. והיא קונה את הגט, כן? זה נקרא בעל כוחו, אבל באופן כללי. אתה יכול לתת משהו בעל כוחו, נכון? אז אומרים לו, פוסקים אותו דבר חצר. אם אני לא רוצה, זה לא קונה לי, כן? יפה. ולכן, הפתרון הזה לפי הנקודה הזאת הוא טוב. באמת, אין הכי נמי, החצר הזאת לא תקנה אם אתה לא רוצה. יותר מזה, נקודה ב', אומר הרב ניסים קרליץ, ואומרים את זה עוד הרבה רבנים, כן? גם הרב משה וייס, אומרים את זה עוד. אם היום בזמננו, אף אחד לא צריך לא אפרוחים ולא ביצים, בוודאי לא ביצים של יונה, מילא ביצים של תרנגולת, כן? וגם זה כולי ואולי. אבל ביצים של יונה, אין לך מה לעשות עם זה. ואתה לא יודע שאתה את זה. אולי נתלה את זה לקישוט בסוכות, אני לא יודע מה. ביצים של יונה? אתה עשית פעם? באמת? כן? סך החביתה. עד היום אתה סווה ממנה. אז בדרך כלל, בן אדם לא צריך את הביצים של היונה. סוג דבר כזה שאנשים לא צריכים אותו, כן? אז גם אם לא תעשה תנאי, זה לא קונים לך, החצר שלך בכלל לא קונה את זה. ולכן... איך? הפוך. מצוין, אז הוא לא רוצה לזכות בביצים, כדי לקיים שלו החכם. הוא לא רוצה לזכות בביצים. את הביצוע, אבל לא את הביצים. הוא לא רוצה את הביצים. לא, הפוך, אבא התליה, הפוך. אבל מה אבא התליה? אבא התליה והפוך. אבא התליה, אם אני רוצה אריכות ימים, אני צריך שהביצים לא יהיו שלי. כי אם הם יהיו שלי, אז אני כבר לא יכול לגבי שלא חכם. אז אומרים, אז הרב יונגרייז אמר, תכוון שהם לא שלך. אומר משה וייס, אומר בניסים קרלת, לא, לא צריך לכוון. לא צריך לכוון. זה דבר כזה שהוא כזה זול, ואף אחד לא צריך אותו, אפילו בלי כוונה, זה לא נהיה שלך. החצר לא קונה דברים שאנשים לא רוצים לקנות אותם. וכיוון שבלי המצווה של שילוח הקן, אף אחד לא צריך את היונים האלה, ואף אחד לא צריך את האפרוחים האלה, באמת זה לא נהיה שלך. ככה אומרים הרבה רבנים. ולכן, מי שרוצה להיעדר, אני פעם, אני זוכר בזמנו פעם, אמרתי לעצמי, היה לי פעם גם כן איזה כן או משהו, אמרתי לעצמי, אני עכשיו מתנים מכאן עד עולם. לא רוצה לקנות בלא אפרוחים, ולא זרדים, ולא יונים, ולא שום דבר. שהחצר שלי לא תקנה בשום דבר. ואז אני מרוויח גם את גם לפי הרב יונגרייז, אבל יש הרבה, רב ניסים אמר, אמרתי, רב ניסים קרן יצבי, רב משה וייס, אומר, גימל, אומרים, לא צריך. כיוון שזה דבר כזה זול, זה בכלל לא נהיה שלך, ואתה לא צריך. רק מה, יש פה נקודה שלישית שצריך לעורר פה, שיש כאלה שנקטו כך. שלמה זלמן, במלכת שלמה, רב שלמה זלמן אוירבך, כן, הוא אומר, לא, אני לא מסכים עם העצה הזאת. למה? מה הבעיה שלו עם העצה הזאת? הוא אומר, תשמע,
הרי אמרנו, מה זה כי יקרה? פרט למזומן. מה זה מזומן, אמרנו? שאם זה בא, אם אתה בעלים על זה, זה לא שלך, זה לא נקרא, זה לא נקרא כי יקרה. זה מזומן אצלך, נכון? כך אומר את הגמרא. אומר בשלום זלמן, ככה זה סברה שלו. הוא אומר ככה, כל דבר שאתה יכול ברגע אחד לקנות אותו, זה כבר נקרא מזומן אצלך. מה זה לא, מה זה המשמעות המילה מזומן? שזה קרוב אליי, זה בידי, נכון? זה אצלי, זה קרוב אליי, כן? אז הוא אומר, נכון שבגמרא כתוב שאם אתה בעלים על זה, אז זה לא נקרא מזומן. זה נקרא מזומן, כי זה, אתה בעלים על זה. זה לא כי יקרה. הוא אומר, אבל גם אם אתה לא בעלים, אם ברגע אחד, אפילו בלי לעשות שום מעשה, רק במחשבה, אתה יכול להיות בעלים על זה, זה כבר נקרא מזומן אצלך. אותם הביצים, אומר בשלום זלמן, אפילו שעכשיו אתה לא זכית בהם, כי לא רצית לזכות, אבל ברגע של מחשבה, בשנייה אחת של מחשבה, שאתה אומר, אני רוצה, החצר כבר קונה לך את זה, נכון? אז ברגע של מחשבה, זה יהיה אצלך, זה יהיה בבנק שלך, זה יהיה ברכוש שלך, בנכסים שלך, נכון? אז כיוון שברגע אחד של מחשבה זה שלך, זה כבר לא נקרא כי יקרה. זה נקרא מזומן, זה נקרא קרוב אצלך. כן? אפילו שבעלמא אמרנו שבחצר, זה לא נקרא מזומן. אם אתה לא בעלים, זה לא נקרא, זה לא נקרא מזומן. אבל אם ברגע אחד אתה יכול להיות בעלים, הבין רבי שלמה זלמן, זה לא נקרא מזומן. זה לא נקרא כי יקרה, זה נקרא מזומן. ולכן רבי שלמה זלמן מפקפק על העצה הזאת. והוא טוען שכיוון שזה אצלך בתוך המקום, אז זה לא נקרא מזומן, כן? ולכן לפי דעתו, באמת זה קצת בעיה, אחד שיש לו נגיד בתוך המרפסת, שמו, היונים שמו משהו. אומר רבי שלמה זלמן, זה קצת נקרא מזומן, ולכן לפי רבי שלמה זלמן באמת זה פיקבוק, אבל צריך לדעת גם כן בזה, יש הרבה תמונות של גדולי ישראל, והרבה גדולי ישראל שאחזו, שבאמת כן אפשר לעשות בזה. כמובן, לרב חד המילתא, מי שרוצה, יכול להחמיר, מה זה להחמיר? לקיים את המצווה לפי הרבה דעות לקיים את המצווה, וגם במרפסת הוא קיים את המצווה, כן? יתרה מזו, אני אגיד לכם יותר מזה. פה אפשר לרדת גם כן לכל מיני חילוקים קטנים. הרי במרפסת, בשנייה אחת אני עושה מזומן אצלי וכל מיני. אבל יש לפעמים שזה כל מיני בעדן החלון, כל מיני מקומות מסובכים כאלה. שם יכול להיות שגם רבי שלמה זלמן יודע שזה לא נקרא מזומן, כן? כיוון שזה קצת מורכב קצת, יכול להיות שזה לא נקרא מזומן, וצריך לתת. כך רבי אשר וייס אומר. רבי אשר וייס אומר, אם זה בתוך עדן החלון, בכל מיני מקרים, זה נקרא שזה לא מזומן. אם במרפסת שלך יושב אצלך, זה ודאי נקרא מזומן. ככה אומר, נקרא את זה. אז הלכה למעשה, אמרנו, סיכום הדברים. אם הוא רואה שילוח הקן ברחוב, הכי טוב, הכי מהודר שבעולם, כן? הוא רואה ברחוב ואיזה עמוד ואיזה שיח ואיזה... אפילו לפעמים זה בבניינים, בכל מיני איזה מבואות כאלה שחיצונים לבניין, שלא תמיד יש להם קניין חצר, כן? שם הכי מהודר לכם שילוח הקן. אבל זה נדיר, כן? בדרך כלל אם אתה בא למצוא שם שילוח הקן, כבר מישהו יקדים אותך. כן? מישהו כבר עשה שם שילוח הקן. כן? אבל אם זה לא ככה, אם אתה רוצה שזה... זה, אז לפי רוב הדעות אמרנו גם בתוך המרפסת, גם בבית, כן, לפי רוב הדעות אפשר לקיים שילוח הקן גם בכזה מקרה. לא רק כשזה נמצא אצלך ברחוב, אלא גם אם זה בתוך הבית, זה גם נקרא, יכול להיות שזה נקרא מזומן. זה נקרא לא מזומן. ואמרנו שהעצה הכי טובה זה להפקיר גם כן, לא חייבים להפקיר, כי יש הרבה רבנים שאומרים שלא צריך להפקיר, אבל העצה הכי טובה זה מראש להפקיר ולהגיד, אני לא רוצה לזכות במה שיבוא אליי. ברור? יפה. לאו דווקא. לגלות דעתי שאני לא רוצה את הקניין חצר הזה, זה לא הפקר. להפקיר זה שלוש, אבל פה אני לא צריך להפקיר. פה אני יכול מראש לגלות דעתי שאני לא רוצה את החצר הזאת בכלל, כן? זה לא הפקר. אני מראש לא זכיתי בזה. הפקר זה כשאני קיבלתי משהו, אז אני מפקיר. אבל אם מראש לא קיבלתי את זה, כי אני אומר, תשמע, אני לא מעוניין שהחצר שלי תזכה בזה, אז זה כבר לא נהיה שלי, ואני לא צריך בפני שלוש, כן? כי אני לא מפקיר עכשיו משהו. אני אומר לכולם, תשמעו, אני לא מסכים שהחצר שלי תקנה. אז אני לא מפקיר פה משהו, אני מפקיר? לא מפקיר. אני מראש אומר, אני לא רוצה את זה בכלל. לא רוצה שהחצר תקבל את זה. אני מגלה את דעתי עכשיו... לא, התנאי הזה הוא מצוין, לפי כולם. אמרתי שיש כאלה שאומרים שגם אם תעשה את התנאי הזה, ואפילו אם תפקיר, אומרים זה לא בסדר. גם, למה? כיוון שברגע אחד אתה יכול לזכות את זה בחזרה, אם תגיד אני כן רוצה את זה, אפילו בלי לעשות אותו מעשה, החצר תקנה לך, אז אני כבר נקרא מזומן. כן, גם אומר בשלמה זלמן. זה שיכול לזה שתקנות. נכון. מסובך, מסובך אולי זה קצת יותר טוב. אבל בשלמה זלמן, לפי דעתו, הנקודה היא שאתה בחצר, החצר שלך קונה, אז זה כבר נקרא מזומן אצלך. חזק וברוך.